הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. איזה יופי. כל הכבוד. זה היה חן צימבליסטה שכאן נמצא איתנו באולפן, והצליל האקזוטי הזה היה המרימבה. אולי הכלי שצימבליסטה מזוהה איתו יותר מכל. שלום חן, נחמד שהצטרפת לנו כאן באולפן. שתי המיקרופונים, שלום גם לך. אתה מסתדר, כן. עם כל הדברים האלה שם שאתה מחזיק בידיים, המרימבה. נראה כלי בעצם כשאני מסתכל ככה על התיבות התהודה או החלילים שלו, כן. הצינורות, נראה לי קצת כמו מין סוג של עוגב הפוך. תספר לנו קצת על הכלי הזה. אנחנו רואים מרימבה בעצם מודרנית או עכשווית, מה שנקרא, היא נולדה באפריקה והייתה כלי ששימש למוסיקה אפריקנית עממית, משהו שקצת אולי מזכיר את הצלילים האלו. וכולי, נדדה לה מרימבה שהייתה כלי שנגנו לה בישיבה על הרצפה. נדדה לדרום אמריקה עם העבדים ומאוד התפתחה בגואטמלה וכל אזור דרום אמריקה, ובעצם הפכה לכלי טונלי, כלומר שמי שמנגן פסנתר, אתה ראיתי שאתה יודע לנגן פסנתר, אתה יכול להסתדר על המרימבה, אוקיי? אני גם רואה שהקלידים במרכאות מסודרים על פי... לגמרי, ממש אוקטבות. כמו פסנתר, ממש אוקטבות, דיאזים במולים. זאת אומרת שהכלי הזה הגיע לאפריקה, בעצם הוא הרעיון הגיע מאירופה, זאת אומרת באפריקה למדו על השיטה הטונלית מאנשים שהגיעו עם כלים? לא, דרום אמריקה, בעצם ההשפעה המוסיקלית באפריקה הייתה השפעה אפריקנית, של מוסיקה אפריקנית, והמרימבה לא הייתה טונלית בטונליות שאנחנו מכירים, אלא רק שנדדה לדרום אמריקה, אמריקה קיבלה את ההשפעה המקומית של מוזיקה כבר מערבית יותר, והפכה לכלי טונלי, והיום בעצם פופולרית כבר בכל העולם, כאילו ביפן, בטירוף, כל הילדים מנגנים שם מרימבה בבית ספר. כן. כמו אצלנו חלילית שם, במרימבה, כן.
כשאנחנו העלינו לפה את הכלי הזה, זה חתיכת אופרציה. זאת אומרת, זה כלי גדול. אני עובר דירה כל יום. מדהים. כן, כן. למדת, התחנכת בקונסרבטוריון בקריית אונו. נכון. אני כתבתי לפני זמן מה על על הקונסרבטוריונים או על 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 מה שהם היו פעם. אתה זוכר את תקופתך שם ב... אתה צוחק עליי, זה בנה אותי, מה זאת אומרת? זאת אומרת, הקונסרבטוריון היה הבית שני. אהרון אלקלאי היה אז המנהל, מנצח התזמורת, פעילות של 3 ימים בשבוע בחזרות, עוד שיעור כלי הקשה, עוד שיעור פסנתר, עוד שיעור תיאוריה, נגמר השבוע. וואו. כאילו, בגיל די צעיר ויתרתי על נוער עובד וחברים, ואז כבר בגיל 14 נשארתי אמנם בקונסרבטוריון, אבל המורה כבר היה מורה מהפילהרמונית הישראלית, עברתי ללמוד אצל אלון בור, ומאוד מהר קיבלתי החלטה שאני רוצה להיות נגן כלי הקשה, וזהו. כן, yeah, כלי הקשה, הבאתי איתך כאן עוד הרבה ציוד שאתה מופיע איתו גם. זאת אומרת, אתה בנית מופע של איש אחד שכולו מבוסס על כלי הקשה. והקטע הבא שאנחנו נשמע זאת איזושהי אדפטציה שאתה עשית לבח. נכון. במופע הקרוב, במופע הסולו שלי שנקרא לויטיישן, אני מנגן חומרים מקומריים שנכתבו עבורי ובח. בלי שום ספק בח היה כותב למרימבה, ואומנם הוא לא יגיע לקונצרט ב-25 לדצמבר, אבל הוא כתב לכל הכלים שהיו בסביבה, והמון יצירות שלו גם עברו אדפטציה כזו או אחרת. כלומר, אנחנו שומעים יצירות לכינור שמנוגנות באבוב, חליל מנוגן בכינור, הפסנתר והצ'מבלו קצת התערבבו, כלומר, הגבולות... הוא בעצמו היה עושה המון אדפטציות. כן? ויוולדי, כן? דוגמה כן? שהוא איבד... אתה יודע מה, אם יש מלחין שהוא מתאים, כמעט בכל כלי שאני שמעתי אותו, הוא נשמע טוב... זה בח. לא משנה על מה אתה מנגן, אם זה הפרק מתוך קונצ'רטו למקלדת שהוא, ואנשים עושים את זה על מרימבה ועל you name it. נכון. אפילו לא כלים טונליים וזה, זה פשוט נשמע טוב. יש משהו שהוא... כן, אני חושב אחת הסיבות, ראשית, אין ספק שהוא מלחין ענק. אחד מהגדולים אם לא אבל אני חושב שהוא כתב לקדוש ברוך הוא. הוא כתב ישירות לשמיים. לפחות הוא אמר את זה ככה. כן, ואולי זו הסיבה שעושה את המוזיקה הזו, באמת של כולנו, של כל הכלים, של כל העמים, של כל הארצות, של כל הז'אנרים, של כל ה... כאילו מאוד קשה לקלקל אותו. חשבתי פעם שאם יש אולי האדם האחרון שאלוהים דיבר איתו, זה היה בח. וואלה. כן. מה הוא אמר? זה פשוט הוא העביר דרכו את... המוזיקה, זה בלתי נתפס כמה יצירות, ולא משנה אגב אם הוא כתב אותן למה שנקרא, הוא דיבר על יצירה חילונית או על זה, הכל נשמע אצלו מעל הכל, נשגב, כאילו הכל שלמות. אז מה תהיה הפרק שאתה מנגן לנו? הפרק הראשון מתוך הפרטיטה, לכינור, בשינויים קלים ועם הרבה כלי הקשה. הפעם אני אוסיף את הלופר, הלופר שנמצא כאן לרגליי. כן. וכל תפקידו הוא בעצם להמשיך ולנגן את מה שאני מקליט לו. אז אתה עכשיו עושה בעצם את ה... פלייבק הקטן שלי. אוקיי. אבל הפלייבק הזה הוא תמיד פלייבק לייב. הוא תמיד לייב קורה אונליין, ובוא נראה מה יקרה. Thank you.
איזה יופי. וואו. וואו. זה באמת היה מופע, מופע מושלם של איש אחד. אתם תראו את זה גם בווידאו, אבל מי שלא ראה, כל אחד, כל חלק בעצם מהקצב שנבנה כאן, המרקם, המשקל, הכל ככה התעבה, כל כלי בנפרד שכן ניגן כאן, כן צימבליסטה שנמצא איתנו כאן באולפן, והלופר, אותו מכשיר בעצם שמקליט את זה, הוא היווה את הבסיס, ואז כן נכנס עם המלודיה המפורסמת של הפרטיטה לכינורו של באך. כן, אתה, אני ניגנת כאן על, עם שני מקלות הקשה. זה קשור לכך שהפרטיטה בעצם היא לכינור, זאת אומרת, כלי נכון. מלודי. מה קורה כשאתה רוצה לנגן יצירה פוליפונית? למרות שבאך גם בפרטיטות לכינור, זה ידוע. יפה אמרת. לכל כלי הוא הכניס את, ה, את, את הרב קוליות, גם כשזה נראה בלתי אפשרי ממש. כן, זה משהו שלא יודע אם שמתם לב, זאת אומרת, תוך כדי הפרטיטה, כדי להיות נאמן ללופר, שהוא לא יכול להשתנות, אני חייב קצת לשנות את הפרטיטה. ואז באמת במקומות של הדו קוליות, כשיד שמאל הולכת... זה מקומות שאני מאוד נהנה לעוף מהקצב, באמת לעזוב ולהיות שמינית אחת מאוחר יותר על הלופר, אוקיי? כאילו אני לוקח את היצירה ימינה ואז פוגש אותה שוב פעם. קצת כמו דברים של סטיב רייך, אולי נדבר על זה בהמשך. אבל הכנתי בדיוק עבורך גם קטע כזה, שבאמת נכתב לפסנתר. Thank you.
איזה יופי. למען האמת, להגיד לך, אני לא הייתי מוכן לגונו, הייתי בטוח שאתה מסיים שם עם בח. שמתי לב שאתה בא למחוק הפיים. כן. מדהים. אין מילים. תודה רבה, תודה. לא, אני רוצה שתמצא את המילים, כי כשאני עושה כיתת אומן, הנגנים, וזה לאו דווקא נגני כלי הקשה, אין מילים, אני לא יודע, לא, אתם מקצוענים, אתה מקצוען, אתה צריך למצוא את המילים, ולא שאני מחפש fishing for compliments, אבל קהל מקצועי הוא קהל שהוא, כאילו אני קצת פחות מעוניין בו, אני מעוניין בקהל אמיתי, לא כאלו שיודעים פורטה פיאנו, כזה, ו... הקהל הצעיר שלומד, אז אני אומר, אתם חייבים למצוא את המילים, כי אתם אחרי זה לוקחים אותן איתכם לבמה. אז בוא אני אגיד לך, אתה יודע מה, דווקא עכשיו מהנקודה עם כבר המקצועית. חשבתי במהלך הנגינה על, גם דיברנו על בח, גם הכלי הזה עם הצינורות, מאוד הזכיר לי, הוא גב. זה כלי שאני מנגן עליו בחמש שנים האחרונות. והדינמיקה כאן, היא הקסימה אותי, כי אין כאן מה שנקרא האורך, הגובה, האובי של החלילים של הבאס, כשאתה ניגנת, יש כאן בכלי הזה, הוא מין שילוב, אני לא יודע, אני לא מדבר עכשיו על הצלילים האקזוטיים, אלא על הפקת הצליל. הדינמיקה, העדינה הזו שמתקבלת מהצלילים הגבוהים והדרמטיות של הבאס. חשבתי בעצם על איך מלמדים נגן מרימבה לקבל את הדין, להתחבר אל תוך הדינמיקה הזו. עוד לפני הווירטואוזיות של ה... עם כל המורים הנפלאים, ובאמת היו לי מורים, תודה לאל, מדהימים, ועד היום אני לומד ולוקח שיעורים פה ושם, נוסע לאירופה, אולי קצת יותר בעניין הניצוח כבר, אבל יש דברים שאנחנו חייבים ללמוד לבד. והדברים, הפיינינג, כמו שאתה אומר, הטכניקה בסדר, איך אוחזים את המקלות בסדר, המורים שלי לימדו אותי דברים, אבל בסופו של דבר שאתה רוצה משהו מהקישקה, משהו... אתה צריך למצוא אותו לבד, ואז הוא שלך, ואז הוא רק שלך, והוא מאפיין אותך. למשל, כאילו, אני מאוד פריק של פיאנו ושקט. כמה שפחות. תפילה. כן, כמה שפחות, כאילו. זה גם הסיבה אולי שאני אוהב את השעות המוקדמות של הבוקר. אני... איפה אתה גר? תל אביב, אבל סטודיו מנותק, חדר צף כזה, בפלורנטין, והשעות שלי הן 5-8 בבוקר. של הנגינה והאימון? של הנגינה. אחרי זה אני עושה חזרות, אני עושה עוד המון דברים, אבל באמת האינטימיות עם הכלים, וזה נורא מצחיק, אתם אומרים לי, מה, אתה מתופף, מה אתה צריך שקט? אני אומר, כן, כאילו, אני המתופף שאוהב שקט. תגיד לי עכשיו, אמרת שהכלי הזה נכנס חזק, בעיקר במיוחד אתה רואה את זה ביפן. מי המלחינים הישראלים שמזוהים עם הכלי הזה? או שכתבו לו? אני, אתה יודע, אני קצת אגוצנטרי פה. זה המלחינים שכתבו לי. מה שבעצם קרה, כשחזרתי מלימודים בארצות הברית, עמדו בפניי שלוש אופציות. אחת זה לעבוד עם אבא שלי במפעל, ואמרתי, לא, אני אוהב אותך, אבל מרחוק. איזה כי... מפעל? יש להם מפעל באשדוד, מפעל תעשייתי כזה. הם עושים מיטות נורא מיוחדות לבתי חולים, דברים נורא רחוקים ממני. אוקיי. כזה, כן. אז תמיד אבא שלי בנה לי את כל הסטנדים והדברים המסובכים. האופציה השנייה הייתה להמשיך את לימודי הניצוח, או להתברק במה שהייתי טוב בו בכלי הקשה. אבל לא רציתי להיות נגן תזמורת. לא יודע, משהו קרה. הקשר עם הקהל, הרצון להיות סולן, הרצון להחליט. אין הרבה סולנים. כן, ואז... נגני הקשה. ואז היה איזה מהפך שאמרתי, אוקיי, אני עומד על הבמה, מה אני נגן? באתי עם יצירות, אני מכיר יצירות שכתבו בעולם, אבל רציתי שיכתבו במיוחד לי, כי מתאים לי, לרעיונות שלי, לבקשות שלי, ואז התחברתי לאנשים מדהימים, החל ממנחם ויזנברג, יבגני לויטס, בנימין יוסופוב, הדס גולדשמיט, דרך שלמה גרוניך, ומלחינים מחול גם, ש...
כותבים לי, וזה יהיה בעצם מה שהמופע שלי יוציא החוצה. אגב, הזכרת לי עכשיו את... בפרלוד הזה בדו מז'ור של באך, הרבה נגנים נכון. הרבה נגנים מפרסם, מדלגים על הבאס בתיבה, אני לא זוכר אותה. בטח, כי זה נורא קשה. בדיוק פה, כן, כן, כן. אתה יודע כמה אני מתאמן על זה, על זה, אתה מתכוון לזה. רגע, נזיז שלא יהיה לנו רעש פה. בדיוק. על זה, על זה, בדיוק. זה הכי כיף. כל הכרומטיות, כל הדרמטיות שם הולכת לאיבוד, אבל בדיוק הזכרת לי את גרון, אבל הוא לא לבד, הרבה נגנים מוותרים עליו, ובאב ומריה, אם מפספסים את הבאס הזה, הוא מוציא את כל הרוח מה... כמו חתן בלי קטן, זה לא הולך. משהו כזה, כן. אז כנגן סולן. טוב, אז יש את היצירות סולו, שאני מניח שכתבו לך. כן. ויש יצירות בעצם שהן תזמורתיות. תראה, כתבו לי גם קונצ'רטים, זאת אומרת, יצירה של סולן עם תזמורת. לויטס כתב לי קונצ'רטו ענק, שהייתי מאוד גאה לנגן את הבכורה שלו, וזה קונצ'רטו שאף בעולם. ויזנברג כתב לי עם תזמורת. יוסופוב כתב לי יצירה מדהימה עם רביעת מיתרים, שאחרי זה עברה אדפטציה לתזמורת. לא ניגנת את היצירה של אבנר דורמן? לא. אתה יודע מה? זה ממש ממש ברשימה. ואחת הבעיות שהוא... דורש תזמורת ענקית, ממש תזמורת גדולה. ואמרנו, בואו ימין השמאל, אמרתי, לא, אני לא רוצה להוריד כלים, אני לא רוצה לחפף את זה. צריך תזמורת גדולה. אבל זה בהחלט ברשימה, קונצ'רטו מדהים, מדהים, מדהים. אני מחזק את ידיו. כן, כן. נכון. מלכי נפלא. מוזיקה, הייתי רוצה לשמוע יצירה שכתבו לך. קדימה. שעוד לא שמענו אותה. אז מה אנחנו נשמע? מה נשמע? נשמע את הפרק הראשון מתוך לויטיישן, זה שם היצירה של שיבגני לויטס כתב. אלו שלושה פרקים שהוא כתב במיוחד לנקשן, לופר וכל מה שמסביב. אז אנחנו מתחילים עם הלופר. אנחנו ממשיכים עם הלופר. ממשיכים. הלופר לא יעבוד אם אנחנו לא נקליט לו עליו משהו. אוקיי. הוא לא עצמאי, מה שנקרא. כן, כן. אוקיי, אדם. כן. טוב, אני טיפה עושה פה איזו התארגנות קטנה. בסדר, גמור. יש אתם המאזינים, תחשבו על זה שכל כלי, במיוחד כלי שהוא רב קולי והוא מלודי והוא הרמוני, אנחנו נדבר אחר כך עם חן על רסיטלים לכלי הזה. זו שאלה שמעניינת אותי. אבל עכשיו בואו נשמע מוזיקה. Thank you.
כן, צימבליסטה, אמן כלי הקשה, נמצא אתנו כאן באולפן, וזו הייתה יצירה של לויטס. יבגני לויטס, הישראלי כחול לבן משלנו. עכשיו, כאן התכוונתי לדבר עכשיו על משהו אחר, אבל כשאתה... אם אתם הבחנתם הדיסוננטים האלה ששמענו אותם הגיעו בעצם החלקה של הקשת הזו שאתה מחזיק ביד, כן. והמרים בו הוא כלי טונלי. יש התפתחה איזושהי מסורת של כתיבה אטונלית ל... בוודאי, ישנה מוזיקה מודרנית רבה, כאילו עכשווית. דווקא עשיתי סטפ אין לפסטיבל האחרון בטקטוניק, שהיה בתיאטרון תמונה, לראות קצת אטונליות וזה. לא הייתה שם מרימבה, אבל... תעוזה דומה, כלומר, יש דברים מטורפים על המרימבה. אוקיי, כל הרעיון של רסיטל, אתה יודע, הוא הגיע, הוא הגיע, אגב, אמרת אחד משלנו, מי שלמשל הכניס את הצ'מבלו ככלי רסיטל, אם היה פסנתרן יהודי מתחילת המאה ה-19. אהה. ומושלס הזה, הוא גם היה ידיד של בטהובן, והוא היה איש מאוד מאוד מוכר ככה במיליה של החברה המוזיקלית המלכותית בלונדון. אמרים בה, נחשב היום לכלי, כלי מקובל רסיטלים? אני אולי לא האיש הנכון לשאול, אתה יודע. כי אתה לא עושה רסיטלים? לא, מה זה רסיטל? כאילו, רסיטל זה קונצרט קלאסי, או קונצרט סולו קלאסי. אתה יכול לקרוא לה, 25 לדצמבר שלי, רסיטל מצידי. המילה כאילו היא מילה מאוד קלאסית, והיא קצת סוגרת את ה... את הקונצרט בתוך עולם של עולם קלאסי, ואז מישהו לא קלאסיקאי יגיד, זה לא מעניין אותי, וזה לא פייר, וזה לא נכון. לפעמים לכן רק בשביל התקשורת וכאלו, שאנשים יבינו, אז אני קורא לזה מופע. כי לא יודע, מי אוהב כזו מוסיקה שאנחנו שומעים עכשיו? זה כאילו קצת לכולם, אתה יודע, אתה לא יכול להגיד, זה לא רק בך, ויש גרוב, ויש קצב, ויהיה וידאו ארט של ג'ו בוי, ו... יגיע בני בשן שיקריא כמה שירים עם הקול המדהים שלו. אז ישנם שילובים במופע. איכן המופע הזה יתקיים? זה יהיה בבית היוצר, נמל תל אביב, 25 לדצמבר, בשעה 3. והשיתופי הפעולה, אתה נמצא, כמו שאמרת עכשיו, ככה הצגת בעצם את העולם המוזיקלי, שאתה חי בו, גם מתוך הקלאסיקה עם באך וגרוניך, שהוא גם סוג של קלאסיקאי. אז האם אנחנו יכולים להבין, נגיד, שמתוך מה שאתה אומר, שלמרים בה ככלי, כמו פסנתר, אנשים יבואו לשטריקר לשמוע פסנתרן, יבואו לשמוע נגן מרים בה. זה חזון שהוא נראה לך לא ישים, או שהוא יצליח פחות מ... למה? כאילו, אני חי עם זה כבר כמה שנים. כאילו, okay. תשמע, את הרסיטל הראשון שלי, שבאמת קראו לו רסיטל, עשיתי במוזיאון תל אביב, כשקיבלתי את פרנסואה שפירה, הוותיק. וזה היה באמת רסיטל, פסנתר, מרימבה והמון מסביב. שנה אחרי זה עשיתי קונצרט, וזה כבר היה קונצרט, לא קראנו לזה רסיטל, כי כבר היו רביעיות מיתרים וכולי. אני בורח מהשמות האלו, הקבועים. רסיטל, אתה יודע, זה רסיטל, סבבה. אבל אין שום בעיה לשים פסנתר עם וריאציות גולדברג בבית היוצר, ואני מאוד ייהנה מזה. השילובים שאני עושה עם התזמורות, מתוכם לפעמים אני נותן לתזמורות לנוח ומנגן לבד, או בפברואר אנחנו מערכים בסימפונית ירושלים כנרת מדהימה שמגיעה מהקונצרט חבר, רוזן פיליפס, וננגן יצירה שהיא לכינור וכלי הקשה, והתזמורת לא מנגנת. זאת אומרת, בבחירה, בתוך הסדרה הזאת שנקראת Classical Revolution. יצירה מודרנית? יצירה מודרנית שהיא, לא ראיתי אותה עדיין, אני מקווה שהיא תגיע. היא נכתבת בימים אלו, זה בחורה עולמית תהיה. אבל ישנו קטע שהוא רסיטלי.
אתה צודק. ואני חושב שזה מדליק ואחלה לאוזן של הקהל, גם מדי פעם לגוון, קצת לתת לאוזן לנוח מתזמורת סימפונית שהיא מדהימה ויפה, ופתאום לרדת למשהו קאמרי, ואז פתאום, וואו, איזה כמה כוח יש לטרומבונים האלה שהם חוזרים אלינו. כן. זה מצחיק כשאמרת, אני אשמח לראות את הווריאציות גולדברג בבית היוצר, וחוזרים אותם לבח, שהוא, לא משנה מה, איפה אתה שם אותו כאן, אתה יודע, שינית את הכל, וזה עדיין, גם זיהית שזה בח, דבר ראשון, כמובן, כן. וזה היה פשוט יפה. נכון. יש כאן שהוא מין סוג של אמת אוניברסלית. מוזיקה, הייתי רוצה לשמוע דווקא, אם תוכל לנגן לנו יצירה ככה, קלאסית. קלאסית. אולי משהו דווקא לצ'לו, נשאר עם בך, אבל לקחתי מתוך הסוויטה לצ'לו שלא בא לך כבר בך. לי אף פעם לא נמאס מבך. אתה יכול... לצערי, בני לא יכל להגיע לכאן היום, הוא נמצא באיזושהי תחנת רדיו אחרת, ולא באלג'זירה לצערי. כן, זה חלום משותף שלנו. להיות באלג'זירה? כן. וואלה, למה לא? ברכה, בוודאי. אתה יודע, עם חלומות, אז ראית עם איזה אוטו הגעתי. האוטו זה נוסע למרחקים, ואני נורא רוצה יום אחד, כמו קולגות שלי באירופה, פשוט לעבור את הגבול ולעשות איזה סיור דרך אמן, דמשק, בירות כזה. אינשאללה. לחזור לתל אביב. הטקסטים של בני מאוד מאוד נוקבים. הוא מפתיע אותי לפעמים, אבל אני יכול לתת לכם את מה שאני נותן, כי על זה יש טקסט מדהים שבאמת לא כדאי לפספס. אוקיי. בחרנו את הסוויטה הזו לצ'לו, לקחנו עוד יצירת ג'אזי דווקא, לויברפון, ועוד איזה קטע כלי הקשה שעליהם בני בשן ישיר, או יותר נכון, ידקלם שירה. אהה, אוקיי. איזה יופי. כמובן, הפרק הפותח, או הפרקון הפותח של, של הסוויטה לצ'לו בסול, של בח, שאגב, אם ניקח את, את התווים של הסוויטה הזו, ונשים אותם על הפרלוד בדו מז'ור, זה אותו דבר ממש. נכון. בעצם בחיבור הזה, כשאתה מגיע ולוקח איזושהי יצירה, שאתה רוצה להכניס אליה את עצמך, את כל מה שאנחנו ראינו, כלי הקשה והקצב והמשקלים,
זה היה נראה לי אינטואיטיבי מאוד, הדרך שבה אתה עושה את זה. משכנע. זה היה משכנע, תודה. וחשבתי על בדיוק על החיבורים הקטנים, על כל הברייקים שאתה הכנסת, זה משהו שאתה כותב אותו? זאת אומרת, זה... לא, זה משהו שנורא מרגישים אותו, ומשתנה מדקה לדקה, ואתה יכול לשמוע אותי מנגן בדיוק את אותו בח בצורה כזו. או יום למחרת. אתה יודע, זה תלוי באקוסטיקה, תלוי בקהל, תלוי באנרגיה שקמתי איתה בבוקר, וזה הכיף בלהיות אומן יוצר וחופשי. כאן זה, אתה יודע, כאן הראית לנו את הדינמיקה, את, ה, את, ה, את ההדגשות, על הפעמות שאתה קמת עם רצון להדגיש, אבל כאן אתה יוצר עולם, עולם, עולם של סאונד ש... שהוא לא רק לוקח כאילו את היצירה למקומות אחרים, הוא משנה אותה לגמרי, מפרק אותה, והזכרת שהיצירה הזו שאת עובד, שניגנת עם את ההתחלה, בני בשן מקריא שם שיר, ויש שם גם עוד איזשהו, הכנסתם ג'אז? ג'אז לא, אבל on top יש וידאו ארט שיקרה, ובמקביל לטקסטים, כשמסתיימת יצירה, הטקסט ממשיך ונכנסת יצירה חדשה. משהו מאוד רנדומלי, משהו שיד המקרה נוגעת בו. וזה החיבור אולי הכי חזק במקצועות שלנו, ואני לא צריך לספר לך, שכשהקדוש ברוך הוא מבקר, אז הכל נפלא. ואנחנו מקווים שהוא יבוא ויבקר, אתה יודע, בין השינויים, בין החיבורים. אתה יודע, אתה נותן את שלך, עושה את שלך בצורה נאמנה, עם הכי הכי שאתה יכול, באמת, עם כל הדיוקים וכל הניואנסים של הדינמיקות, ומוציאים את הקישקה החוצה, וכך זה עובד, ולפעמים זה מתרומם יותר, ולפעמים זה מתרומם קצת פחות, והקהל הוא לרוב קהל נאמן, הוא תמיד בא, כשזה עולה, כשזה יורד, כי אני חושב שחלק מהחוויה היא לראות גם אומנים שהם לא תמיד נמצאים במבריק ומקסים, אלא גם את הלחלוכית, את הצד השני שלהם. הכלי עצמו, אנחנו, לפני כן, השם, הזכרת את יותר מפעם אחת, את אלוהים. השם צימבליסטה, אמרת לי לפני שהתחילה התוכנית, שהמקור הוא בעצם צועני. כן. הוא מתחבר מאוד מאוד אל מה שאתה עושה בחיים גם. כן, כן, בעצם נגן צימבל, זה כלי שהוא מעין טרפז עם מיתרים. מי שמנגן צימבל הוא צימבליסט. וכמו שמקובל אצלנו היהודים, כל אחד קוראים לו לפי שם המקצוע. כן. ובהיסטוריה המשפחתית היה נגן צימבל, היו נגני צימבל, זו הייתה משפחה שהתחברה גם לצוענים, הצוענים גם מנגנים היום הרבה יותר מאשר היהודים בצימבלון. ומי שמנגן צימבל הוא צימבליסט, ונדדו קלייזמרים והשתמשו לא מעט גם בצימבלון. וככה, לא יודע, אני הייתי נגן כלי הקשה פתאום. והנה השם. הקשה, יש תמונות של מרימבה, נגיד במרכאות מסורתית, שבונים אנשים כפריים בגואטמלה, דרום אמריקה, והקלידים הם בעצם הלוחות של העץ, ותיבות התעודה הם בונים אותן בכל מיני מקליפות של עצים שהם הופכים את זה בעצם למין סוג של קד. נכון, מעין תיבות תעודה מדלעת. כן, כן. יש חשיבות כאן ל, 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 לסוג של, של העץ. בוודאי, בוודאי. המרימבות הטובות יותר או הנחשבות, כמו זו גם, העץ הוא עץ רוזווד, עץ שושנים, שמגיע מהונדורס. צריך לייבש אותו לפני, וצריך מאוד מאוד בעדינות לפני שמביאים אותו למצב שהוא קליד של מרימבה. המרימבה הזו היא מרימבה שנמצאת אצלי משנת 91 או משהו כזה, וזה הסט השלישי של הקלידים שאני משתמש. כלומר, החלפת. החלפתי קלידים, כי עם הזמן, ככל שאתה מנגן יותר, אתה מוציא להם את האנרגיה בסופו של דבר למסכנים האלו. כן. אז העץ חי עד שהוא חי פחות.
אז רוזווד זה העץ, והתיבות תעודה מאוד מאוד חשובות, תוכל לראות כאן, זה הצליל הטבעי שלה בעזרת תיבת התעודה. זאת אומרת, שתיבת התעודה גם מעריכה כמובן, זה הצליל גם מחזקת אותו. זה חלק בלתי נפרד, כלומר, אם אני אוריד את תיבות התעודה, אני אבוד, כן. והחומר עצמו של החלילים? פה כבר כל אחד מהחברות יש לה את הכיוון שלה. יש לי מרימבות עם תיבות תעודה מברונזה, שהן כבדות, תמיד אני זז עם שני אנשים איתי, ואלו לעומת זה מאלומיניום מצופה, אין ממש הבדל בצליל, לא ממש משמעותי, וישנם המון מחקרים אם לעשות את זה עגול או אובלי או כל מיני ככה, זה עניין שעדיין מתפתח, זה מדליק, כאילו המרימבה, המודרנית היא כלי יחסית חדש, זה לא כמו פסנתר כינור, זהו, עשו, נגמר, אי אפשר להמציא את הגלגל. עוד ממציאים כל מיני פטנטים עם גומיות ועובדים על זה. ובכתיבה, בכתיבה כשאנשים, לצורך העניין, הגיעו אליך ואמרו, אנחנו רוצים לכתוב לך יצירה. כביכול, כן, יש כאן, זה די אינטואיטיבי, כי זה מזכיר את הפסנתר והכל. יש מה שנקרא, כשרוצים להכניס אבל כאן, הרי אי אפשר, זה כמו כשאתה שומע את ההרמוניות של דביסי, זה לוקח אותך כזה קצת למזרח, את המצלולים האלה שם. ולמרימבה יש לה צליל, אני אומר את המילה אקזוטי, אבל זה גם אקזוטי, זה קצת חולמני, זה כאילו היצירות שם שכאילו צריכות להיכתב לכלי הזה, הן צריכות להיות מלודיות ככה שקטות יותר, או שזה לא נכון? לא, אני למשל יצירה יפנית היא קצת יצאה מהרפרטואר כרגע, אבל מאוד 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 לא כזאת שקטה, כמו שאתה אומר. אז בואו נשמע. אני אעלה חלק ממנה, ברשותך. אני גם אשתמש בלופר עוד פעם, כי היא כתובה למרימבה ושלושה נגני כלי הקשה. אוקיי. Okay. על כל הבלגן הזה עולה משהו מאוד לא מלודי, אפילו על גבול האגרסיבי. אוקיי, עם הקלות ממש ממש קשים, זה נשמע כך. אתה יודע, יש לה באמת כל מיני גוונים, וזה הכיף שבה, זה הכיף שבה. ולכן אני גם מנגן לפעמים את הקונצ'רטו, אחד המנוגנים יותר שהוא ברזילאי. באותו
קונצ'רטו, אתה... תראה אותי מחליף מקלות לא מעט פעמים, ומגיע גם לפינה הזו. זה יופי. אז יש לה הכל. היא באמת יכולה להיות מאוד כיוון של מוסיקה גואטמלית, מוסיקה דרום אמריקאית, אפריקנית, אבל לא יודע, לי בח נשמע ממש בבית על הדבר הזה. יש גם אני הבחנתי המקלות הקשה הגדול יותר, העבה הוא בשביל הבאסים. כן. הצער יותר לאוקטבות הגבוהות. נכון. והחומים באמצע. איכשהו באמצע. אני מאוד, אני מהז'אנר שמאוד אוהב לערב מקלות. יש כאלה שממש לא, אתה תראה אותם מנגנים עם ארבע מקלות זהים, כי הם רוצים איזשהו איקולנס מאמרים בה. אבל, יש לי פה אחד ממש מדהים. אני חושב שבאמת צריך להשתדל שלכל קליד כמעט, וזה בלתי אפשרי, יהיה את המקל שלו. זה מקל מאוד קשה. אם אני אקח את המקל הזה, זה כבר לא יעבוד, זה מקל ממש רך. כאילו, המקלות האלו הם כאלו שממש אין בכלל עתק, אין נקישה מהזה. אבל אם אני אעשה את אותו דבר עם מקלות קשים, זה לא יהיה, זה יהיה אחרת, מה שנקרא. אז אני באמת משתדל לחלק את המקלות שלי בשביל כמה שיותר באזורים יפגעו בצרכים המוזיקליים. מדהים. יש לנו עוד שתי דקה וחצי בשביל עד לסיום התוכנית. הייתי רוצה שתחזור שוב ותספר למאזינים איך הם יוכלו לראות אותך בקרוב. בקרוב, תלוי מתי הם רוצים. בוא נעשה סדר. יום חמישי הקרוב, שהתאריך הוא 4 לדצמבר, אם אינני טועה. כן. אני עם הסיום... יום חמישי? כן. זה יוצא השלישי. הכי טוב, השלישי לדצמבר, 3 בדצמבר. אני עם הסימפוניית הבאר שבע, במשכן בבאר שבע, אחר הצהריים בסדרה הצעירה. Mm-hmm. אנחנו מערכים את חנן ברסלע. סביב מוסיקת עולם עם דגשים יהודיים. ב-25 לדצמבר אני עם המופע סולו, לויטיישן, בבית היוצר, 2.5 פתיחת דלתות, 3 אני בא ונותן בראש מה שנקרא. 31 לדצמבר, ממש לקראת סוף השנה, אני עם הסימפונית ירושלים בתיאטרון ירושלים. הנרי קראון. אז whenever, תמיד נשמח. מעולה. יש לך משהו לסיים איתו את התוכנית עבור המאזינים? אני מזכיר לך, אנחנו היום ביום שישי. אני סתם אומר, אני יודע שאתה הכנת לנו משהו מיוחד ליום שישי, שכולם יוכלו להתחבר אליו. אתם יודעים, מין סוג של שיר שכולנו מכירים אותו. חן, היה לי מרתק לארח אותך. תודה. לפני שיר שבת אולי... לפני המרים בה הייתה גם קלים בה. אז
אתה יודע, ככה כשלא בא לך לסחוב את המרימה הגדולה. אז אתה לוקח את זה, גדול. כן, אבל זה לא תמיד עובד, יש כאלה שאתה יודע, כבר מכירים, אומרים, הלו. טוב, אז היה לי מאוד נעים, אני חייב לומר. גם לי. ונבחר את המקלות הנכונים ושיר שבת. שיר שבת. שבת שלום. שבת שלום.